We beginnen het leren naar Zaar, dus het is moeilijk om ze raas te doen. Ik ga dat zeggen, als je moet, maar hij gaat uit van Zoya. Gewisse Zoya. Is heeft ze gevallen in de Zoya vrije, dan nooit weet men zijn inwinning, ja. Hij brengt dat op. Ah? Oké. Ja, ja. Ihr hört Sojas dort? Ja. Ja. Ja, es ist Soja, Pasches Chukas, darf Kuf Pei Alef und mit Beis. Ja, ich habe es. Ja. Steht das hier. Bechol Asar, ihr hört das die Stickel. בכל עשר דום השלוי מתחס השמש. נכון. איפה עשר זו ירלתם? סוף קופי עליו. אלתם, איכן טרנקים. לא עשתם. כל עשר מתנשתיקו? יא. אינדנאי זו ירלתם. אלא דה דו זו זו? יא. כי איזה דו דו. בכל עשר דום השלוי מתחס השמש, עוד דרגי דילי קומה, רואיסי תחס השמש, ואויד רואיסי תחס השמש, שבתי ורואי, תחס השמש, וכן כולו ובגין דרגו דלי קומה, ודוי רוזו דמי לבדה, דו זה דסות פונדמיניה. יתר השמאס בזרן, רבשים אין אומר, ודאי מן דנות לסמה דמויסי בלחודוי, אז הנה נמצא צמא מורבס עליין, עלי כסיב בכל המולה שיאמו תחס השמש. רדק. ומענו תחס השמש, ווסדס תחס השמש, הווי אימא דוסי ערה. הנם מדרגה פון אימא ודוסי סי ערה דוס דלבונה. ומען דאוכי צי ערה בלא אישים ש... אז הנם דלבונה עונם שמש, המולה תחס השמש ודאי. זה שמו לתחס השמש. וידוי ודו חויבות קדמו את העלמה. מה זה חויבות קדמו את העלמה? לא שזה דארשטר, אבירה, מה זה גיוון, חויבות, לא שזה לא שנה אבירה, חויבות. מה זה מסגבור נסחייב. מה זה גיוון חויבות קדמו את העלמה? זה גיוון דארשטר חויב, מה זה גיוון דארשטר חויב, אה? It's a das. It's a das. זאת אומרת, דוסי דברים פניצה דאס. אבל דו מה ישרי נאודם בכל המולוי, אבי מגייטוס, לאודם קדמוה, וכי לכולו דאסים בעדי, אלו זה קום מצזם ומתה, בשרי, דסובו באתר דו, דחובו באתר דו, זה מגזין דקדם פלאץ, אוי לך על דורים וסוי בבל צופוים, אני נכסי ימינו איש דוס לומו, ימינו איזה דורים, איש דוס דו צופוים ודו קולל באור, סביב סביב ואולך הרוח. יו. יו. ווס תאישת, איך הבא זויה מת הפירוש פון מוסק מדבש. איך פורלן אוס אשתי דו. Ich bin mit alles. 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 mit Nukle, aber das ist Malchus. Weil ich stammisch bei Malchus levado, weil ich so, ich sage, ich nicht mit Malchus allein. Elo se, Apostel Knemar, alo dem Orischen. Omar, vada ein Mann, der not til samo dem Moise bilchoidoi, vada ein Michel Ekech, ist am Malchus levado, she esbo achides achizoinim, she im darge dem Moise, um afrido miso, u loi sama moves, alei ksiv, בכל המולי שיאמו אל תחס השמש, ודאי,
was ist Tachas HaShemesh? Shemesh weist auf eiche Madrige, wo das sieht man uns sehr bald, dass Shemesh weist auf Seerampin. Und ist Mafrid, Malchus von Seerampin. Wenn ihm ist Asik im HaShemesh? Und wir fahre ich Mann und Tachas HaShemesh? Wer ist Tachas HaShemesh? Wo immer Ewey? Ime dosiare. Das ist Ime, Madrige von Ime. Ewey immer Zuy Alevono, Shisoy da Malchus. Und man, der Ochid, Siare, Beloi Shimshe, mich euch ist es am Malchus Levado, Beloi Seir Ampin, am Moloi Tachas HaShemesh Vadai, und so, am Moloi Vadai Tachas HaShemesh, Bedoi, Bedoi, ich muss den Regen, Bedoi, Choyvo Kadmoe der Alme, was ist Choyvo Kadmoe? Der erste Avere, was ich gewinne bei Oilom, was ich gewinne der erste Avere? Afrid Malchus, ja. Jo, aber was ich, was ich dann bepoial? Eitzadas, Eitzadas, das ist der Teuchung von dem Eitzadas. וזו יוחד הראשון באוילום דיינו, חד אכילס עץ הדס, שעודנו וחבר רוצו להפריד את המלכוס מזו, ורוצו שהנוגת תהיה רק על די המלכוס. ועל דו ועל זה נאמר מה ישרוין לאודום, וכל המולו ידיינו לאודום קדמוה, מה ישרוין אוי לאודום הראשון, וכן לכולו דאסים בשרי, וכן לכל אלו שבו אחרוב דחובו בתר דו, שחוטו ופוגמו במוקם זה של הזה של המלכוס. איזה בוס בוס מיינטוס. מלכוס איז גור חושבר, חושבר מדרגה. מלכוס איש דאב מס בקבל מלכוס שומיים. בוס איז בוס איז דאב בוס בוס איז ביל חדוי. עכשיו אתם מוכרס את המלכוס לבד, אז אמור לי תחת השמש, אמור לי לא תחת השמש, אמור לי בסיארה, לא תחת השמש. תחת השמש, דיינו שהוא לא קיבל את השמש. מתחת. יבוא שתעידו, אז איבר מאות קבולס, תשתש מפורש מלכוס, אז אין נראות קבולס מלכוס. הם מקבל מלכוס הוי. הוא נפול פתל בשית נשוכו נורוך. או בסמציאס, סיניש ביטל בתכלס. סיניש תזה במידס ולסיס. Abbas Hashem, mit Yiras Hashem. Nichts nur dem Midas am Malchus. Das ist gemeint der erste, der erste Avere, der erste Meise. Ich weiß, als Chassidus ist allemal gefordert, dass er sein mit der Chayes, mit der, muss er nicht genug mit Kabbalah Sol, aber auf der See weit, als eben sind nur Kabbalah Sol, wird das verlangt zu, dass ich hätte jetzt das. Bei mir ist genau, sie liegt mir nicht im Kopf, was soll ich tun? Ich habe es einfach einmal gehört, aber ich gehe noch gucken, aber gemeint, ich sehe das gleich, dass er ist, aber die Forscher so, das ist ein anderes. Forscher so, das ist nicht, dass er ist. Was ist das? Thomas tut noch einer, Thomas tut mit, nur auf zu jetzt zu sein. Und als er macht mir, als jetzt alle Schittes. Erst. Und er wird verschwarzt. Er geht, wie viel ist Regen, wie viel Lulovi. Und als er zu sein, sicher, dass er jetzt gewinnt. Aber das ist noch auf zu, das alles geht da rein, in Gedda von Malchus. Ich will jetzt sein mit der Rotzen am Melech. Ja. Der alte Biala. Der Biala. Ja. Ante gewinnt die Jutta. Helkes Yeshua. Ja. Fall. Ja, Helkes Yeshua. Ich sage, es ist der Jahrzeit. Jahrzeit, auch, nicht gewusst. Bei einem Schul ist angekommen für sich ein Mäusche, die Litwiker, sie will lernen, Socha. Alle Avores. Ja. Es gab eine kleine Schule dort in David Yellen. David Yellen. Ja. Sie werden dort 50 Menschen, die da reingehen, plötzlich waren voll. Ja. Ich frage dem Gaben, was ist geschehen? Sagt uns, dass solche Jeden, ich wollte sagen, Brisker, sie will Jöze sein, alle Ds. Sagt er, der Herrscher muss sich her, macht damit sie zu Jöze sein. Sorry.
Das ist ein guter Meister. Der Stopp aus Ratos. Der Gewinner, wer hat ihn gekannt? Er hat sich ein Tmim, ist er gewaltig. Weißt du von dem? Der Weiß ist Rulot gesucht. Geh Bett für Nehmer, Bruche für mehr Reize. Weißt du von dem? Der Gewinner hat gesagt, ein Tmim ist. Also. Von Zeit zu Zeit, wo ich Richter angenehme, nehme ich eine Brüche. Ich weiß. Ich meine, das ist ein. Der Porim Chamu ist ständig. Also, ja, einige. Oh. Ich habe eine Choice. Ich denke, ich habe eine Chemie Goldberg. Da gibt es auch noch mehr Garten, die Schorosch in Pachsides, aber allein ist der Gott, der wird in Litwische Yeshivas. Ich habe gedacht, dass man sie gesund ist. Ich finde für euch, nach Sachen gerät, herumlernen. Er hat gesagt, dass ich sie das habe, dann ist was im Punkt. Aber das Bialer, Rebbe, der Bialer, oh, das versteht er. Er sagt, wenn Damen mit seinen, dem Sort sie das versteht er. Aber andere, Sort not das verstanden was sie das ja sie a kaponi mis i do geht der ruistachen da der linien as das gewen steht mir vorisch so auf erfahren mir kann nachen schwach a da khoiv da alme da as da khoiv da as da wäre i gewen was mod genommen no de mi von malchus on mides was sie mides on abas ashem on iras ashem und andere mit der Sicherheit. Es kascht sich mit der Sicherheit. So. Und das geht ja doch mal so sein. Für in dem Kunst. Gelochit, wir halten da darf 38, ja. Ja, 36. 36, Entschuldigung. Ja. Richtig. Wir sagen, was ich kosse bei Zohar Anau, bei Parshas Chukas. Man, den Otel Samme, den Moise, will Chodoi. Alexi, bechol Amolek. Man, utachas Hashemesh, ime, Eime dosiare. O man doch et siare belo ishimshe. Einu kisho oichez bebchinas malchus bilevad belo ishimshe shubchinas zei rampi. Eime yoiz de malchus zesfire gdoisho betachlis mikomo koi mipnei she eime koi rayesh. Die ganze Rien von Jesus kommt von dem, von Midas der Malchus. ונמשך מזה ליאס מלך מול החלקים על גויים, שהם הכי זה לחיצוינים במדרי גזו, הרי הוא אויך איזה בחינה סמא דמויסה, מפני שממילא יהיה בו זה איסגברוס, החיצוינים, שאיסגברו על, על, על אויר הקדוש, על אויר הקדושה. כי אם צורך ליאס ייחוד שימשה וסיערה, Was meint das? Lamschich ur mepchina zei rampin? Zei rampin meint das Abbas Hashem, Yiras Hashem. Sheinu Shaykh ala yesh klal. Bein shum achize lechitzoinim, chaz v'sholem madrege zu. Adarabe. Madrege zu mizbat la yesh, ukoloi vekule kamei kaloi choshiv. Ukumekei nispordu kolpoya leoven boyur zeh. ועוז לא יהיה יניקה גם מבחינת המלכוס. בשעס המחבר מתזו, יש במלכוס איך משען כי יניקה. ואף שמסלבשס בוהם, איזה יכול להיות כאן עוזב יותר היניקה, סוקטנין, עד הרבי פוילס אבירו בוהם. זאת אומרת, זה מסלבש, מלכוס זה מסלבש עם די קליפס, אידו ספצו מבר הזין. וכן הוא בעבוד כשאויך איזה בחינה שיחות את התוי לבד,
בלי ייחוד אלוהי, ייחוד את התוי, חיר את התוי ברוך שם כבוד מלכות, לא אינו מבוד, אז יש את נזויה. ייחוד אלוהי שמע ישראל. אז אין אלט נובה, אז אין אלט נובה שמע, נובה ברוך שם. אלט נשבע בייחוד אלוהי, לפוס גישנט, אז צריך לבוא. אז הראות, אז הראות, הראות, כן, אתה יכול לבוא. יו. איזה איבר, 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 הראות נור. כשאויכת, וכן הוא בעבוד, כשאויכת בבחינה. כן הוא בעבוד, כשאויכת בבחינה שיחוד את התוי לבד, בלי יחיד אלוהי. ייפול מדרגוסה, מפני שיש לו שייכס אל היש, והיש יש מסגר ברולו, שזה על דעבוד את יחוד את התוי. הוא מריד. לא ייפול. לא, הוא מריד. היש ויש מסגר ברולו ומרידוי. מרידוי. כי אם צורך לי, זה בחינה שיחוד אלוהי, ואוז גם מה שמסלבש בנפש שבאמיס לבר רואי, שזה על דעבוד את חוי אותה טועה, לא ייפו מדרגוס אחד בשורך. סיסט הזה, אין הרות ייחוד אלוהי איכת, כן הרוגים את ייחוד את הטועה לאונטן. אבל בתנאי הזה, אז זה הרות ייחוד אלוהי. אין הרות נשת ייחוד אלוהי, הרות נורד ייחוד את הטועה. אתה בר נסחב. ועד הרבה, איברות איכת איכות אלוהי, יברס הנפש הבאמיס, וזהו שאומר ודוי חוי וקדמו את העלמה, דחומר או דמרישן, דחות או דמרישן, דחת או דמרישן, אוי או שאוכה זה בחינס מלכוס לבד, ולרוצה בבחינס התפארס, שניקו שמש הוויה, ואני שלא רוצה בבחינס הביטל דייחוד אלוהי, ליז בביטל זיו השמש בהשמש. לביטל מייחוד אלוהי זה כאילו זיו השמש בתוך השמש. זה גורנש כמציאס ימול. כי מאמור לא איתך הזה השמש, מבחינס מלכוס לבד, מלכוס איזדו המלך, מתאהבת, איזר את הרבת פון המלך. אבל אז המציאס. ועל ידי זה נופו בתוך הקליפס בסדרה אחרי. וזהו שנזדבק בעיץ הדס. בעיץ הדס הוא מבחינס מלכוס, דרגליו יורדוס, אז יש שתי, דרגליו יורדוס לאחריס העין סורים. רגליו פומלכוס גית הרופת, ושמחה ידע עין סורים, ושמזדבק בבחינס עץ הדס, בלוי, בלוי בחינס עץ החיים, ודוסי זו, עוז הרי מזדבק במויסה, כעוז נאסה איסגברוס, החיצויני, חולו. קרא צמרדי, צמרדי, ככבו לחזור מאז, נערו איזי גם זו קנטי, אפשר עושה מול גלנט, אפשר עושה מול גאהרת. אז זה כלו, איזה גיטאיץ. אז המאות שבא כמדרגס מביל נור מקיים זה מבוס השתית, ויש בנישת לבוא מצחו פשטם. וזה שייך, המלכס, בוס הקבולס אויל, וזה גאית הסכמה מתגשס. אבל הגוית השאלה, זה פושט הפשט איזה זה, זה קבולס אויל, או בערך פנם את הפלץ. ספרנד המלך, ספרנד הרבת. Und der Rebbe vernimmt den Platz, was er ist der Rebbe von dem Melech. Und der Echer von dem ist, also vernimmt den ganzen richtigen Platz. Thomas darf er, ist der Klall, als Thomas darf er, jo, wenn man sich doch, wenn man sich doch macht Malchus, darf man doch um Malchus. Und das mit der Matore, das kann er sagen später. Mit der Matore, weil er darf bringen dem Eur, למטו, במילא, דף אני צמאל חושבת. אבל נשווה לדוס זי מדרגה. זי מדרגה איז אחר. נורגית הרופת נידריקה כדי צומה לזיין, איך את נידריקה זה. דוס איסט אז אר באמס אלט אחר. פונקט ואינר המלמד. דוס הראש השיבה. המלמד, כן, עושה שיין. הראש השיבה. עושה
was er, er sagt tiefe Schurim. Ja, er sagt tiefe Schurim. Oh. Er sagt tiefe Schurim. Und er sagt tiefe Schiurim und er sagt nicht, dass die Kleinere, aber sie kennen nicht irgendein tiefe Schiurim. So nicht etwas verstehen in die Gemorre. Das ist die Baya. Er darf sehen, dass er mit Kascher sein mit Malchus. Er darf den alten Echer, aber aus mit Kascher sein mit Malchus. Ah, sie hat war chidisch bei, was sagt die? Mir kann man nicht gedenken, dass ich schaue. Sie ist dann mit Mus, mit Zeit, ich darf uns sagen, das ist nicht immer der Mann. Aber ich weiß, ich meine, das ist Madriges, ich weiß. Da steht, dass am Alten nicht bei dem, folgt man auch auf den Ganzen. Und das verlangt von der Bocherin, das. Ah, ja. Lang wie in Gebucherem. Ja. Noch von der Bucherem. Ja. Wieso hat man das Lameis, ne? BMS ist da, ist da in verschiedenen Plätzen, was eingeteilt, was als Bonnes ist, bringt die gute Eloi, was als Bonnes bringt die gute Tatoi. Ist, glauben Sie, der Mann in der Busse steht, ich denke, ich Kollege. Aber wenn ich nicht euch das äußern, also man darf auch ein anderes Bonnenes. Man darf auch echt anderes Bonnenes, nicht nur das. Man darf auch nicht, dass man nicht, Baruch Shem sagt man doch. Aber es darf sein Baruch Shem, der Emschicht zu Echot. Ja. So ja, fahren wir sich zu. Das ist bei mir sicher, liegt nicht im Kopf, oder? Also da sage ich mal, Dreges, aber ich kann es verstehen. Aber der Soja sagt, das ist der Chetitza, das. Doch hat wohl, Kadmoy, Chöybe Kadmoy, das ist der erste Avere, was ich gewöhnt. Ja. Ich weiß ja, muss man, wir haben sehen, eben, sie steht nicht da, sie sind in anderen Plätzen. Ich denke, Ich denke, als da verschiedene Arten, was steht, da anderes Bonnes in Chude Eloi, anderes Bonnes in Chude Tatoi. Ja, aber es... Ein teures Gewinn, können die gehen Pochen schmassen. In der Pochen kennt ihr von Moshe Rabbeinu. Das können doch sein, ein bisschen mit Tachlis. Alle Fragen, was haben gedacht, können sein, aber ich kennt Stein in dem, was hat man da richtig gedacht, reden allein. Ja. Wie sei es? Darf dann nach Dome für ein paar von uns, darf dann nach Dome für ein paar von uns. Ah, sie teitscht, was ist mit Masbier, was ey? Hast du gesehen, was steht da, sie, ja? Ich denke, was habe ich gesehen, ja. Was ey? Vergiss es, man muss alten, ihr gedenkt, es darf stehen weiter in Kuntersetzerheim, als viel, als er alt bei Chude Tatoi, aber von Zeit zu Zeit darf er halten bei Jude Eloi. Das ist ja nicht, was ich stehe da, das noch mal später. Ja. Wieso ist Kose Basoja? Das war schon bei Echi. Das ist der zweite Schritt, das ist nicht der Soja. Ist da abgez Belona Achre? Er hat sich mal begeben, ein anderer Elon. Oh, war da im Mäuse?
לקיבלוך. הדוד הכסיב רגליו יורדוס, יורדוס חולו, זה שתית יורדוס איפך החיים. ואם הישו לקיבלוך לבד, כרק רגליו יורדוס, מכל מקום, אומר על זה, שבקס חיה, והזדבקה במויסה, תיקשר ובלחודוי, שסרס בלחודוי עליהם, ומילא מסגברים החיצוינים, כי אם צריך ליז גם פחילס עץ החיים. כמו שקוס במקדש מלר, בשם רב חיים וטלזל, שאוי עוד צורך לאכול קודם עץ החיים, in the Navere, was ich wenn dort, da hätte ich das, und mir dachte, früher hat es nicht zerheim. Oi, sie hier bejachat, sie hier hier und jetzt zerheim, wie ist das? Das steht mir früher in jetzt heim. Das heißt, als die Madrege von das hat mir gedacht haben, noch sie gedacht sind zusammen, wo es gar mit Prinzess jetzt das, lo hier achizel achizoinim. אדרבה, היא מבררת סויסום. ובחינס המלכוס, עוז ובחינס הליקים חיים ומלך חוילום. אדם מדריגה, זה מזוק מונדבנה, הליקים חיים ומלך חוילום. עוז ידוס, הליקים חיים ומלך חוילום. דהיינו שיש בזה אויד ישרוי מצד הבירורים. כמו שהיא לא עושית, שהמלכוס תהיה מבחינת אשס חי, הטרס בא אלו, מצד הבירורים. כשסדו המיילים דם, אז מברר, אז אי בסי זה יראה איך כמה נשמע מברר זה. פעילה, זה מנותק. או בריבה, מאוד תאיכת, מאוד תאיכת דימדרגה, איך דימדרגה איך כמה מברר זה. כמו שנסבר לאל בעניין, מיימר הזוי הדריש פרש שסחוקס, וכאשר סמד ומויסה יספך לחיים, שאז סמד ומויסה תסמין, תסם המובס, אז ארזך נסחר, כשאז ארזך, ארזך מדבק, בגלל ששם את המויסה יספך לחיים, עוז הוא תכליס הטויב. סליחה, אני באמצע שיעור כאן. אוי, לפות הילד, תגיד את השם. יהודה יוסף אריה בן. בן סורל, לרפואה שלם, אנחנו לומדים לרפואה יהודה יוסף אריה, יהודה יוסף, עוד פעם, לרפואה יהודה יוסף אריה, בן סורל שלו, רפואה שלם, פאריכס יומים בשונם טויבויס. לא, אני אומר, אפשר להגיד גם על הרב דב בן יהוד. אומרים כאן שצריכים להזכיר עוד אחד, האבא של הילדים, איך השם? ארומדוי בן יהודי. ארומדוי בן יהודיס. אוי אוי אוי. אוי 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 אוי. אוי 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 אוי. Yeah, and then.
מישהו נסבר לב מימי מהזויד יש פרשת סוכס, וכאשר סמד המויסי יספך לחיים, עוזו תכליס עטוי, והחיים. זהו שדוד אוי אמר קובו למיד עשה מלכוס, אז יש לי, זה גבין אמר קובו, או בסין אמר קובו, גבין צד אחר הספירס, אבל דוד, יש גבין אמר קובו לספירס המלכוס, דוד המלך, שתי דו, היינו שכושר מידס המלכוס עם התפארס, כמו שאומר, אמרתם קוי לחוי, שכושר וחיבר בחינס קוי, ודוס מלכוס, מלכוס איז קוי, ודוס מלכוס קוי, ואלה קוי, כדי לס קוי, זה הציבוי, מדף הזה עיתון, קוי, זה, זה דוס, מבחינס חי, שבחינס זה רמפי. החיבור von מלכוס מזעיר אמפים. ואוזה מלכוס נקרא לקים חיים. סלקים או בסלקים חיים. וזהו דוד מלך ישראל חי וקיום. שיש דוד יש מלכוס. אבל שיש חי וקיום, אני בן חי סין מלכוס. אבל עוד המורישן שנזדבק ונשע מלכוס לבד. ולא יתפרס. או זה בחינסה מדמוישה. בקיצור, עם פושט ועד הרידוס, אז זה תנור בוס דף הטון על פי שולחן ערוך. זה אינטרסיר את המשדת, לא יכם פונדימיס, בוס דף מנטון. בוס דף מנטון, דו שזה מלכוס עלי. זה גפר לך, זה גפר לך דרישה. ואיך יש פושט דיס דריניין? גאון יש פושט. Ein Mensch, der tut noch was mit auf. Aber sie tun was mit auf. Aber deswegen, das ist noch nicht, das ist noch nicht, das allein ist sehr ehrlich, aber das ist mir lieb, ich bin auch in der Mäuse. Schau, die, die Lokho Bar, mit Beilo, die Friede, von der Sieche, so Pirut, wo es mir mehr, mit der Bäsche, bei Jöse, bei Lohen der Mäuse, die Nase ist, ist Gabrusache zu ihnen. Wie ein großer Schiene, genau. לא מוס ממחי זיין. אז הנה ליפת האום אר, מחי הסמורק, ליפת האום אר, אין אלה שול, אין אלה שיט הסבי הזה מזוק, תסי, was war ein Kommens, das ist polnische und litwische und russische, ich weiß, und sfardische. Ja, ich kenne das auch in Amerika, du hast auch hin, ja. Ja, ein bisschen. Ich sag, ich geh sicher mit sicher. Komisch. Ich sag, ich geh sicher mit sicher. Es kommt euch da, ist eben, er tracht nicht rein, was ist Amolek. Amolek steht, die ganze Rien von Amolek, wie sie steht, also was ist Amolek, also ja, eben, kehren nicht. Ist der Teuchung von Amolek, tracht er nicht nur, also er will jetzt sein, alle Knuim. Das ist also ein Nidbak in der Gezeugnis von dem, nicht die Pneumias. So, Shomor Azal, ich verstehe noch. Es ist im Lechabo, im So, Kemoi, כמו דוד אמר שם שחיבר קוי לחוי, קוי לחוי כנל, חוי מתקוי. וזהו שם מעזר בסנדר, נדף למד חסב את בייז. עוד מראי שמוישך ברלוסו יאויו. עושי דוס? עושי מוישך ברלוסו, אתה רוגע למד בריז? זאת אומרת, שאם שבחינס אסלר... קישרס. כשוירש אסתר ואורלה נמשך משם אלקים, כנר. שכשמפריד עם שם אלקים משם הוויה, נמשך מזה ליוס אסתר ואלם
Komu. וזהו מוישך ברלוסוי אויו, שאם שכפרינס אסתר או אורלה, על ידי שאיפריד שוירש כל האסתרים, מבחינה שם הוויה שנמשל לשמש. Das ist, Toma nennt man nicht in größer Madrige, es ist sopko sop, fällt man rein in dieser Das. וזהו גם כן Das Rashbi ומדרש Rabbe, ist der Prieter, bringt von Zoya. זה כי זה מדרש התיכת הזה, שסויבר, איץ הדס, תאינו איסו, אה? זה מחלק לא סגיבן את זה. בוסה, בוסה, דיו. תאינו איסו, תאינו, מבחינה סמלכוס. על פיסות ואיש יש את הספושת, את עושים מלכוס, ולא כך תאינו, איכלר הדיסי בבושת התאינו, סתם, מגש מי, אז למן התאינו, און, סלן רין, און, און, אה? Das ist ein Spiel von Kuvua, Kim und Kind der Einem, weil wir können es nicht machen, Ring. Eigentlich darf es neue Sorte Einem, weißt du? Ah, das ist dabei, ja, das ist neue. Nein, ich weiß nicht, aber das ist immer die Einem, weißt du? Ja, ja, ich kenne sie, das ist die Siebe. Ich wollte, dass es jetzt hat, jetzt hat das, du. Es ist mir Meile, mein Meile ist, ist da, ist da. Ah? Mir, ich leim sich dort in verschiedenen Masiken. וזהו גם כן דאז רשבי נוח אמור מדרש רבי שסויבר יצא דאז תאינו איסו תאינו מבחינס מלכוס ולא כך תאינו היינו שאוכה זה מבחינס מלכוס בר מביילו ויפרידו מהתפרס ועל ידי זה איבי תאינו ויילולו באוילו תאינו איז ברינג שפטר תאינו שנעשה איז גבוס החיצוינים וגורם מויסה ולכן, אחר כך, כשעושה תשובה, נמה ואיספורו עלי תאינו, שדווקא ביתה תאינו, או ששתית, עומר בדרש רבי שום, עומר רבי יצחוק, קלקלתו אויב דוח, סב חוט וחיית. אז כאילו גמר דמייסים, נמה חוט וחיית. נאו סו, דסמין, Nimm die alle Teine und mach von dem Abbeget. Pirusch gilkalt und öffne dich auf die Pirus, die ist das. Sav, Chud und Chayet. Chayet ist zubinden. Mit der Chud soll man das Krieg mit Chaber sein. Einu inyin wa yispuru alle Teine. Der Chaber ist a Teine, prinas etz adas im etz achaim. Weinu chibu prinas echud eiloim vichud et atoim. Kemoi shenizbar lehel. שגם בחוית התוהה יהיה מאור הבחינס עצמית לידי ייחוד אלוהי. ועוד מבחינס חיים ותוהי. טוב, נורון, דם עוד פרק ודה לב, דה סביר, דה חלץ וסבס, אין זה נחל ישיב אליי. דת מנו רוני מוכל הפורך הסבר יקד א' וניקמוי שנסבר דף ממש דף אין לי כנם קיצר אבל פינו רוני וניקמוי שנסבר לאל בעניין ייחוד את התוי וייחוד אלוהי זה בייחוד את התוי בהכרח שיהיה גם כבחינס ייחוד אלוהי ובים לב כנס עשר דמוי שם צודחי סך רצוינים דף מדרגוס רחמון אל אצלן כמכן יום או עניין בעסק התוי רוד לתוי שבעל פה נים שלו לתאינו ותאינו יצא הדס כדאי עשה רשבי במדרש רבי, רב נחמן בגמור. וסייס, אז דווקא, ולכוי רניף לו הדור, איך שייך למה, אל תראו שבעל פה, שייצא דאס. ודו זאת מתקי, וזאת תקי, אז חומיש וקשת מנשכים, שייצא דאס. אז אין אלא נור חומיש, זה בית הנשכים. המילן טוב, סבורס, mit Kasches, mit Trutzim. Oh, jemol diese. Darf man jemol darf man es machaber sein zum Mitzachai. Ja. Ritaris Kushiosoi, noch einmal genannt in dem Kisa. Asha zeh ochet od marishin dochas be malchus yichud et atoy. Olo ya tiferes yichud et loy. Mashen kin dobi shechiba koi lechoy. צורך ליז חיבור את הדעז ואת החיים. זה זו נתנסנטר עומר קינק, איזה שירות זה אמור, אמור לא, אני אומר קינק זה.
Du weißt, dass David HaMelech ist der Einzige, was mit Amantem noch ernannten Davinen. Mit Amantem Moshe Rabbeinu beim Davinen sagt, Anna Koen Amantem beim Davinen. Der Einzige, was mit Amantem beim Davinen ist David HaMelech. Womit zu tun? Das ist der Himmel von Türsche, Bixam und Türsche Baupe. Wer ist Hashem, mein Name schon sein?